בוקר טוב, בוקר טוב. עכשיו אנחנו נעשה שיעור בלושן הקודש לכל התלמידים שלא מבינים יידיש, אבל אני מבקש מכולכם שאל תצחקו מהלושן הקודש אני מדבר, בשביל שזה לא השפתם שלי. אני מדבר, אני מורגל, אני רגיל לדבר ביידיש. יידיש זה השפת אם שלי, אבל יש פה בחורים שלא מבינים יידיש. נתן חיים, עכשיו קודם השיעור אני ינגן איזה ניגון, איזה שיר ישיר, הזה ניגון, ואחר שם יסברך ישלח לי דברים טובים. יש שיחה של רבנו בחיים הרן, חילי קרישן, חיים הרן, סימן ריש קוף היי. רבי נתן מספר מההסתלקות של רבנו. בלילה קודם שרבנו הולך לעולמו, אומר, מה לכם לדאוק, מאחר שאני הולך לפניכם. כל התלמידים שהיה שם אצל רבנו היה מאוד בפחד. מה יהיה? רבני עכשיו עוזב אותנו. מה יהיה? התחיל מתלחשים אחד לשני, מה יהיה? אז רבני אומר, מה לכם לדאוג, מאחר שאני הולך לפניכם. רבני אומר, מה עם הנשמות שלא הכירו אותי כלל? כל הנשמות שלא הכירו אותי, שהיה בקודם שהנשמה שלי באה לעולם, מצפים ומחכים על תיקינים שלי, כל שכנתם שאני הולך לפניכם. אז אנחנו נשיר את השיר הזה. אוי, מלוכם, אוי, מלוכם לדאוג, מאחר שאני הולך לפניכם. אוי, מלוכם, אוי, מלוכם לדאוג, עכשיו אסור לנגן עם קלשים. מאחר שאני הולך לפניכם, עם הנשמות שכבר הולכי לעולמם, מחכים אל תיקיני, כל שכנתם שאני הולך לפניכם, מה לכם לדאוג, עוד הפעם כולם ביחד, מה לכם לדאוג, מאחר שאני הולך לפניכם, מה לכם לדאוג, מאחר שאני הולך לפניכם, עם הנשמות שכבר הולכי לעולמם, מחכים אל תיקוני, כל שכנתם שאני הולך לפניכם, מה לכם לדאוג, שמחו אולי, שמחי על כוחי, שמחו על כוחי הגדול, שמחי על כוחי הגדול, שמחי על כוחי הגדול,
Simchu al kochi, simchu al kochi, simchu al kochi hagador. Kulam biyachad, not a pam, simchu. Simchu al kochi, simchi al kochi hagador. Simchi al kochi, simchi al kochi, simchi al kochi hagador. Urich Hashem. בעוד תשע שביעות מהיום, עוד תשע שביעות, אנחנו נוסעים לרבנו על ראש השונה, לאומן. רבני אומר, כל מי שמאמין בי, וכל מי שמציית לי מוכרח לבוא אליי על ראש השונה באומן. רבני אומר, אין דבר גדול מזה להיות אצלי על ראש השונה באומן. ורבני דיבר מזה, ופתאום אומר, מו אמר עליכם? מה אומר אליכם? וזה לכם זוג, מה אומר אליכם? אין דבר גדול מזה. איש לא יעדר. כולם צריכים לבוא אליי ראש השונה. אז אמר לרבנו, מה? פתאום כולם צריכים להגיע לאומן? יש הרבה מקומות יותר שונה. זה דבר מוזר, לא? רבנו יונה, ענה רבנו, נו, ממילא יש לי קשיות עליי. יהיה עוד קשיה. יש הרבה דברים שלא מסכימים מה שאני אומר. יהיה עוד קשיה. פתאום כולם צריכים לאומן? אדמור שני אומר שכולם צריכים לבוא אצלו. מה פתאום הרבן אומר דבר כזה? כולם צריכים להיות אצלי. כל העולם תלו בראש השונה שלי. כל העולם תלו בראש... אני קיבל את זה במתונה מהקדוש ברוך הוא. רבן אומר, זה לא קיבלתי מירישה של אבויסאי וזקייניי. רבן היה נכד של הבעל שם טוב הקודש, נכד של צדיקים גדולים, נכד של... הצדיק רבי נחמן מורדנקה. שמעת אומרת מה הצדיק רבי נחמן מורדנקה? היית אצל קברו? היא מונח? תמון? קבור בטבריה, ליד הכביש, בטבריה. אתה יודע את הכביש הזה, אתה הולך שם לבלות, נו? לעשות שם על האש ו... ולשוט, ולשוימן, ולשוט, ולשחות. עכשיו, עוד מעט, אחר תשבוף. מתחיל בארץ ישראל, בין הזמן, השם ישמור, כולם לא יודעים מה לעשות. הולכים, נוסעים. אתה נוסע על הכביש, כביש, זה 90, the 90. 90? יש שם בחורים, קביצות, חבירות, לא עושים כלום. יכול להפוך את... לך לקברי צדיקים. לך לקברי צדיקים. מול הכנרת. יש הבייסאום, שם יש צדיקים גדולים, רב נחמן רדנקר, רב מנדל וטפסקר, צדיקים גדולים, קדושים. נו, תלך לספלל. לא, אני הולך לעשות כיף. איזה כיף. מה זה כיף? לנסוע מפה לשם, משם לפה, נוסעים, נו, זה כיף. אז רבנו אמר, אני לא קיבלתי השם זבורך, יעיד אליי? אז פשטייסניש, אם אתם לא מבינים, יעיד אליי שאני לא קיבלתי את המתנה של ראש השונה, לא מאבוי ישראל, לא מזקייניי, זה מתנה מהקדוש ברוך הוא, שאני יודע מה זה ראש השונה. אני יכול לתקן את כולם בראש השונה. איש לא יעדר.
אז אנחנו נשיר עוד ניגון של השיחה הזאת, ואחר כך כל עניין שלי ראש השנה, כל עניין שלי ראש השנה, איש לא ידע, איש לא ידע, איש לא ידע, איש לא ידע, ראש השונה שלי עולה על הכל, ראש השונה שלי עולה על הכל. איש לא ידע, ביידיש, קיינת ונשפלן. איש לא ידע, איש לא ידע. אנחנו צריכים עכשיו לעשות את החונה, הכנות ריכטיגה החונה, הכנות הנכונות, איך אומרים נתן? הכנות הנכונות, לא? חונה, להכין איך? באופן נכונה. ודאף זה גיטון גרייטן. אנחנו, יש לנו עוד 9 שביעות. אז אני זוכר, ברוך השם, זכיתי להיות עכשיו, בשנה הזאת, זה הפעם, נו, הפעם, מה? 15? 15? תפשין סמך ווב. היה הפעם הראשונה, זכיתי להיות אצל רבנו על ראש השונה. הייתי, כשהייתי בכיר צעיר, הייתי באמצע השנה עם זקני. אתה מכיר את הזקני שלי? אדמור מקלסבורג. פויסי גדול. יושב הרבה שביעות במירון, בעשרה קדיש במירון. היא לקח אותי פעם הראשונה לאומן. הייתי בכיר בגיל 15. 15 יור. אבל הראשון היה תופשין סם מבוף פעם הראשונה, נו עכשיו, השנה הזאת, תופשין פאי 15. אני זוכר ראשון עם מרוש, הייתי אצל מרוש, הפעם הראשונה שאני הייתי באומן, מי הביא אותי לאומן? מרוש. היה לי חברים מברסלב, שקוראים ברסלב אמיתיים, אבל הם לא הצליחו להשפיע עליי שאני אסע ראש השונה, לעזוב את המשפחה ואת הכל, לסע לרבנו ראש השונה. כל החיים שלי אני כספתי להיות ברסלבר, אבל היה דברים בברסלב שהיה מפריע לי, ולא הייתי להיות ברסלבר בשביל זה ובשביל זה, עד שהקדוש ברוך יריחם עליי, ומצאתי ספר אשר בנחל, ראיתי מה זה ברסלב, אבל לא תופסתי שאני אם הראש הביא אותי, נו, אז איפה אני אתפלל? אצלו, לא? בשביל שהיה אומרים לי, זה לא הקיבוץ האמיתי, הקיבוץ האמיתי זה בקלויז. תדעי מה זה קלויז?
יש אנשים מעדות המזרח לא יודעים איך לקרוא את המילה קלויז, בשביל שזה ביידיש כותבים כל האויסיאס ש... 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 the vocals, זה מווקלס. בלושי קודש לא, לא כותבים, לא כותבים את ה, את ה, את ה, את האותיות שעושי, את הניקות. איך קוראים את האויסיאס? ווב. vocals, vocal. כן. אותיות ניקות. לא כותבים באמצע המילה, כן? לא כותבים. נו, איך קוראים קלויז? איך כותבים קלויז? כיף למד ווב ידע, נו? אדם שלא ידע יידיש, איך היא קורא לזה? קלוויז? קלוויז. איפה הקלוויז? הייתי באומן, אחד אומר לי, איפה הקלוויז? אז זה קלוויז. כן, הקלוויז. בקלוויז מתפללים שושש. קלויז! זה לא קלוויז. זה אויסיאס ניקוד. נו? אנשים אומרים, אתה בא לאומן? כן, אבל אתה צריך ל... הכיבוד זה בקלוויז, בקלויז, בקלויז, נו. אני הלכתי להתפלל שם, נו. אני שמעתי דרשות ממרוש. הוא עיקר צריכים לבוא לאום על ראש השנה. לא משנה איפה מתפללים. לא משנה, תלך להתפלל איפה שאתה רוצה. הוא עיקר... תבוא... בעיקר לבוא לאומן, נו. שנה הראשונה התפללתי בקלויז. יום ראשון, ליל בייז ראש השונה, התחלתי לחשוב, מה אני עושה? מה אני עושה פה? מי הביא אותי פה? אני השתגעתי? מה הייתי? אני לא ידע איך לעשות חשבון? אחד ואחד זה שני? מה אני עושה פה? מי? אני convinced. השפיע. יש עוד מילה כזה? מי שכנע אותי לבוא פה? מה ראש, נו? מה אני עושה פה? אז הלכתי להתפלל אצל מראש. אני עשיתי חשבון, אני לא יודע. הבן אדם הזה, אני לא יודע מהי. צדיק, לא צדיק, לא יודע מה היא. כל כך הרבה אנשים דיברי נגד מראש, היה בהתחלה, לא הייתי יודע מה לעשות. פה אני רואה, אני לומד את הספר הזה, זה מה הביא, זה ברק מחצה מהי בשנו. זה מביא אותי לקודש בורכי, זה מביא לי להתחיל להתפלל, להתחיל ללמוד, להתחיל... לדבר יפה לאישה, לאשתי, לילדים. הספר הזה משנה את החיים שלי. אם פתאום אני רואה אנשים חסידים, עובדים, מדברים, אחד מדבר פתוח נגד. אחד מדבר, אני לא רוצה לדבר על הבן אדם הזה, על... היה מכנה אותו עם השם האחרון של... עם זלזל. בדרך כלל, אדם שאוהבים, קוראים אותו בשם ראשונה, ארי, שם פרטי. אדם שלא רוצים להיות עם כל כך קרוב, אלבום, תלך שמה. כמו, גם בארץ, פה יש, אצל הבחורים, אני עשיתי פה תקנה, אי אפשר לקרוא את השני על השם המשפחה. זה ביזויין, זה לא אהבה. בוא נגיד, אדם עובד במשרד, פה אצלנו, ויש שם, נו, בחורות, או נושם, נו, נשים, אז מלמדים לדבר, לא עם בגוף שלישי, וגם השם, לא קוראים, רבקי, חני, עם השם האחרון. שם המשפחה, נו, אז כולם בברסלב, שיק, השם המשפחה של מרא, שיק, אתה הולך לשיק, שם זה לא רבנו, חבל על הכסף שאתה קנית, כניס, אה?
קנית כרטיס וחבל על כל הכסף. זה לא, זה, אתה לא הייתי בקלויז, אתה לא הייתי בקיבוץ, הקיבוץ המציא את המילה קיבוץ. ונו, אבל אני עשיתי חש בכל יום, עשיתי הסבוד את ריבונו שלם, אני לא יודע מה לעשות. אני פיגשתי פה אדם, משנה את החיים שלי, אבל כל אחד אומר לי דברים אחרים. אחד אומר ככה, אומר זה לא ממש זה, אתה צריך להגיד שזה זקיינם, זה זקיינם, ברסלב יש זקיינם, זה זקיינם. אתה צריך להגיד שזה זקיינם, זה זקיינם, הם קנו את הרבנו. אתה לא... אתה ידע למה הקדוש ברוך הוא נתן את התורה במדבר? למה במדבר? למה לא בארץ, בארץ ישראל? המקום של הארץ שלנו, נו? במדבר? אצל המצרים, מדבר סיני. מה זה? למה? מה אומרים חז"ל? למה? בשביל, אם היה הקדוש ברוך הוא נתן את התורה בארץ ישראל, איפה? בירושלים? שי ותהידה היה אומרים, התורה שלנו, אנחנו, זה הקדוש ברוך הוא נתן, אנחנו אחראים על התורה. אם היה הקדוש ברוך הוא נתן את התורה נו? נו, וזה שי ותדארת. נו, אושר, חצר? אם הקדוש ברוך הוא נתן את התורה בחצר, נו, אז כל השבט אושר, התורה שלנו. אתם רוצים? אתה צריך ללמוד אצלי איך אני אגיד לך מה כתוב בתורה. עכשיו התורה במדבר, כל מי שרוצה ללמוד, בוא, תיקח חומיש, תיקח את המשניות, את הגמרא, ואתה יכול להגיע לכל המדרגות של קניין התורה. אותו דבר ברסלב, אתה מקורף חדש, איך אומרים, אני מקורף. מקורף חדש, אתה צריך ללמוד אצלו, היא אגיד לך מה. יש לי לקוטה מרן, יש לי את החיים מרן, יש לי את השיחת מרן, יש לי את הספרים, נו. אני לא צריך אף אחד בעולם. נו, אתה יגיד לי זה לא הקיבוץ, פה הקיבוץ, פה הקיבוץ. אתם יודעים שכל השנים שלא יכולים לנסוע לאומן, מה? כל השנים שלא יכלו לנסוע לאומן. היה מסך הברזל, היה ערבים בברסלב, איפה הקיבוץ? היה ברסלב אומרים, הקיבוץ האמיתי זה במירון. היה ברסלב אומרים, הקיבוץ האמיתי בירושלים. היה מחלוקת. אלו לא דיברו עם אלו, ואלו לא דיברו עם אלו, אלו כזבו ספרים נגד זה, והם לא... נו, הקיבוץ, איפה הקיבוץ? באומן. אם לא יכולים לנסוע לרבנו, כל מקום שעשר אנשים שמאמינים בדבר הרבנו, מקשיבים מה שרבנו אומר, עושים מניין, שם הקיבוץ. וגם באומן, איפה הקיבוץ האמיתי? לא משנה, הוא עיקר, תבוא לראש השונה. אני זכיתי להיות אצל מראש, בגלל אני עשיתי חש, מי הביא אותי? מי הביא אותי? אני לא קיבלתי את החינוך של מראש, לא קיבלתי את החינוך של מראש, קיבלתי ברוך השם חינוך טוב, אבל דבר אחד, מה שנותנים חינוך לילדים בתלמוד תורה, צדיק זה דבר שנראה לא נורמלי. צריך ללך, מה? איך אומרים? הצדיק זה אין וזה יתפם ודרוסן, לא בעולם הזה. רבן יומא בפריש, בלקוטה מרן, חלק שני, סוף לקוטה מרן, אומר רבי נתן, שרבני דיבר הרבה מזה, שאי אפשר להכיר את הצדיק מבחוץ. אי אפשר. אנשים חושבים, צדיק זה דבר שאני יכול לראות עם העין שלי. וואו, יש לו חליפה אנדרש.
משונה מכל אחד, יש לו כיפה משונה מכל אחד, עושה תניות משונות, יושב בצורה משונה, הולך בצורה משונה, רואים. נו, רבני אומר, בלקית המרן, צריכים ללמוד הרבה לקית המרן, לידע מה זה ברסלב, מה זה חסידס ברסלב. רבני היה בא לארץ ישראל, יפגש את כל הצדיקים, תלמיד היה מגיד ממזריץ'. רבני אומר, סיפר שכשהיה בארץ ישראל, סיפרו לו שם החשיבים שהיה שם, שלא היה יכולים לצייר לעצמו שארץ ישראל היא עומדת בזה עולם. היה סברים שארץ ישראל הוא עולם אחר לגמרי. לפי גודל קדישס ארץ ישראל, מפורש בתורת ישראל הקדושה, פסיקים, מדבר, ארץ ישראל, לא יכולים לצייר. זה כמו שאר ארצות, כי באמס ארץ ישראל היא כמו מדינות אלו. אפר ארץ ישראל הוא במראה דמות כמו אפר מדינות אלו ממש. כי מה שמביאים לפעמים עם אפר לבן, משום זה רק זה גם במדינה, יש מקומות בסוריה, סיריה, לבונה, עזה, יש אותו החיים של יש אנשים נוסעים לירושלים, ירושלים מגסן, צפיפות, והבלטס, וואה, זה ממש, מה? אני אביא לך, איך תכתרוג, אני אקח אותך לעזה, נור גזה. יש שם אותו דבר, יושבים עם הרעילים, איך אומרים? רעלות, וזה ממש, זה משונה, זה שחפת המנש, זה תופת את בן אדם. אבל רבנו אמר, כי זה עניין נצריך מאוד לכמה עניונים, כי יש טועים סוברים שצריכים להכיר את הצדיק בפונוב, בצלמוד מיסוי, שיהיה משונה בדמיסוי בתניויסוב. היא באמס לא יקייני, כי הצדיק היא בדמוס וצלם ככל אנשים, ואין בו שום שינו. אבל פיקן היא נאחר לגמרי. אני כשהתקרבתי לרבנו, ברוך השם, ממש נס גודל, נו, היה אנשים דיברו על מראש, אני הייתי מאוד מבלבל, אבל בא, מה אני עושה פה? ריבונו של עולם, אנדלך, סוף סוף! אני הייתי כל חודש אצל אדמו"ר אחר, אצל רב, משפיע, אני מאוד רציתי להיות איש כשר, נו, אדם כשר, ידי כשר, סתם, אין לך יד. הלכתי לזה אדמו"ר ולזה משפיע ולזה. אני ראיתי שאני כל פעם על המקום שלי, יש פה אדמו"ר. היא עוף בשמיים, כמו נשר, מצילס לעולם אחר ולעולם אחר, ממש, אבל אני הולך לבייס, כלום, חגוניש ביניהם, אני לא מקבל שום, סתם, יש לי את הירשמיים, לעמוד בבטיש, שעות על גב השעות ולהסתכל, יש עניין כזה להסתכל על תלמד חוכם, להסתכל על צדיק, אבל גם אני רוצה להיות צדיק, גם אני רוצה להיות דבוק בקודש ברוך הוא, גם אני רוצה להרגיש חיוס בתורה, במצוות, זה כזה, זה סתם, אני אעשה כל דברים שאני צריך לעשות, זה הקודש ברוך הוא אומר לעשות, אבל לא עם איזה גשמק, נו. עם חייס, בשמחה, נעימס, איך אומרים? גשמק, נעימות, נעימות, הגשמק. ופתאום אני מצאתי את האשה בנחל, הלכתי לשיעורים של מראש בכל ליל שישי. אני כל שיעור, אחר השיעור שמראש נתן, אני
הלכתי הביתה, אני הרגשתי כמו אני יצאתי מהאידרה. מהאידרה של רבי שמעון, אני הייתי רק אלקוס, רק הקודש בורכי. עם אמונה, ברירה, לא כואב לי שום דבר. יש בור העולם, יש מנה גלבירה, אם אתה צריך איזה דבר, תתחיל לבקש, ריבונו של עולם, אני צריך זה, ריבונו של עולם, עובר עליי זה, ריבונו של עולם, מה יהיה עם זה, ריבונו של עולם, תעזור לי עם זה, עם זה. אבל פתאום פגשתי חבר, מה שלומך, מה קרה, איפה אתה בא, שיעור של מראש, מי, רב שיק, זה לא, אתה יותר מזה, אתה יותר מזה, זה סתם, זה מקום טוב, זה לאנשים שלא מוצאים את החיים, לא מוצאים מקום שלהם, אנשים שלא משתייכים לאיזה חסידות, איזה קהילה, אנשים שלא, אין להם כלום, הרב שיק, זה טוב, מקום טוב להם, אבל אתה... אני הייתי מורה צדק, נו, איך אומרים בארץ ישראל? מוץ! אתה נכד של, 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 של דעיין גדול, אתה לומד, אתה מה, זה לא... בוא נשאר, נו, תודה, אני אומר... אני אף פעם לא ויכחתי, התווכחתי עם אף אחד. גם עכשיו. אני לא... שמיניש ברויגס. אני לא כאש שאתה... עדי אלס אנדרש. אני לא כאש שאתה חושב אחרת. אני אומר מה שאני אומר. אם אתה לא מסכים, נו. טוב. אני שמעתי פעם עם הראש, יש מילה בארץ ישראל. זה טוב, זה מילה טוב. איך אומרים? הסלנג. סלנג? יש סלנג בארץ, זה לא פה. אם אתה בא, בריך הבא. אם אתה לא בא, בריך השם. זה טוב, זה משהו חזק. אני נושא, יש פה שיעור. אתה לא באת... לא... זה שיקימן. לא באת לשיעור? מה, למה? אם אתה בא, בריך הבא, אני אכבד אתך, ואם לא, בריך השם. כשרבני הגיע לברסלב, רבני היה עושה את זה בשקט. פתאום רבני היה עושים לא קרבו לספונים, היה עושים עם רבנו מתעוף גנמן. עושים עם רבנו, שרבנו יהיה רוב ברסלב, והם ייתן לו ממודס, כסף כל שבועה, כן, והם הכינו קרבו לספונים, ופתאום רבני הם באים לרבנו, הראו שכאלה, למה לא אמרת שאתה בא, אנחנו צריכים, אנחנו, זה מגבולת, אנחנו רצים. רצינו לעשות קבול ספון, רבנו, אני לא רוצה, אני לא צריך חסידים חדשים. אם החסדים הישנים רוצים, זה טוב, אם לא, אני לבד פרנויד ונרגית אליינס. נו, אנחנו מנסים נגיד, אין לי שקודש. פרנויד. פרנויד. נו. בדיעבד. יש בדיעבד. בדיעבד אני מספיק גם אני לבד. מספיק לי. אם אתה בא בריך הבא, אם אתה לא בא בריך השם. מה אני רציתי להגיד? בורי חתו אדוני אלא היני מלך ואל משעק ומי בדבורי. לא הזווכחתי אף פעם עם אף אחד. אבל מה אני עשה? כששמעתי סם, כששמעתי לושן הורה, כששמעתי דיבורים נגד מראש, הלכתי להתבודד. ריבונו של עולם, אני לא יודע מה אני עושה. מה אני עושה? אומרים לי שזה לא אמס. אומרים לי שזה לא טוב, אומרים לי שזה קליפה. אני רוצה קליפה כזה שמביא אותי לקודש בורכי, לא?
יש מלא אצל החסידים, כשרואים שהבן שלו, הילד שלו, רוצה ללך לאדמור אחר, זה קליפוס. אני רואה, אתה יודע מה זה קליפוס? קליפוס. קליפות. נו, רבו שלום, אני יוצא קליפות כזה, שאני מתחיל ללמוד ולהתפלל ולשמוח ביהדות, ולחיות עם עצמי, עם אשתי, לא, עם אני לא... לא, קרימרניש, אני לא רב. אני לא רב עם אף אחד. נו, זה קליפר, בואי שלם, אבל אפשר אני... אנשים אומרים, זה קאצ'אץ, זה קאצ'אץ. יש מילה מאוד מפחית. קאצ'אפס עצבי, לא? שמעתם את זה? קאצ'אץ. לא אומרים קאצ'אץ? לא, אבל איך אומרים קאצ'אפס עצבי? המשיח שקר, נו. קאצ'אפס עצבי? פה, אצלנו, בחסידים, פה, באמריקה, זה קאצ'אץ, קאצ'אץ. כן, קאצ'אץ, לומדים, אבל זה קליפוס. בוא נשאל, מה אני עושה? אני אחזיר למקום הראשון שלי, לא, אני רואה מבחוץ כמו אדם הכי טוב, אבל אני ידעי, אני צריך, אני רוצה לחיות, אני רוצה להיות ידי טוב, אני רוצה להיות... אני רוצה להיות אלך ייד, אדם קשה. פה אני פגשתי, אני לא רוצה, זה צדיק, זה אדם, מה זה, שקרן? מה זה? כל פעם אני מסתכל בספרים שלו, בקונטרייסים שלו, פתאום מתחיל לחשוף, לסגגע על הקדוש ברוך הוא, פתאום, אני לא התפללתי, אני צריך להתפלל. אני לא התבדדתי היום, אני צריך לדבר עםך, אני סובר? נחמיין. אני רוחש שאני אדם הכי טוב, אני בסדר, אני בנשק, בנשק? בנשק? בנשק, זה מדוע, בנשק, בנשק. אני אדם עם ה... כובע חסידי, ואני יש לי, גם בשבת אני הולך עם הסטרוקס, וגם עם וייס, גם הספרדים לא יודעים איך הם וייס זכן זה מזה. וייס זוקן, גרביים לבנים, מה אני, מי אני? פתאום אני מתחיל ללמוד את הספרים של רבנו, איך שמראש הוריד את זה, נו, נו, אזי, אני יודעת, אני החלטתי מה לעשות. אני הולך עוד הפעם פה, עד שהקדוש ברוך יראה לי שזה לא המקום שלי. פתאום, עוד הפעם, עוד שיעור, ממש. פתאום אני מתחיל ללמוד, פתאום אני מתחיל לחשוב מה תכלית, פתאום אני מתחיל לחשוב שיש זיכורים דעלמא דעוס, יהיה עוד עולם, אני לא יהיה פה עד עולם, עוד מעט אני אצא מזה עולם. אם אני רוצה, אם אני לא רוצה, לא שואל. לא שואל, פתאום אני לא יודע אם אתה הגעתו לפרקי דרבי אליעזר. אם אדם מתחיל לציית את רבנו, מתחיל ללמוד דרך הלמד, פתאום היא מגיעה לכל הספרים בעולם. כל המדרשים, כל המדרשים, יש מדרש פרקי דרבי אליעזר, היא מצייר איך המלאך המובס תופס את הבן אדם. רק לקרוא את זה, זה מפחיד. אדם הולך בשוק, באמצע העבודה, פתאום המלאך המובס, בוא, אנחנו הולכים לבייס אומן. פרקי דרבי אליעזר מצייר? מתייר את זה, אדם מתחיל לדבר למלך המובס, תניח לי עוד מעט, אני רוצה סתם לסגור את הבנק ולעשות דיפוזיט, נו. ערן להגיע את הבנק. הפקדה, ואני באמצע, אני צריך לסגור את הבית, ממש אדיר, נו. לסגור עסק, בוא, אנחנו הולכים לבית אומן. אני רוצה סתם זגזגנן להיפרד מהמשפחה, מהילדים שלי. פתאום נותן לו הקאה, מת בירושלים, יש נו, איך קוראים לזה, בן אדם שהולך עם הרמקול,
קלצקין. כן, קלצקין, הגבה של ה... של המייסים. בור יחדן, יש ניגון בירושלים, כן? לא סתם פה. בור יחדן, בור יחדן, הלוואי. איי, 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 יצא מבי שמגר. כן? שמגר, וי? איזה איזה, בית הלוויוז לחוב השמגר, נו. כל אחד יש לו רחמונס על האישה ועל הילדים. אף אחד לא חושב. מה פה? מי הרחמונס פה? מי הרחמונס פה? הנפטר הרחמונס, לא? הולך ערים? ערום? נקט. אין לו כלום. היה לו כסף, היה לו פלאפון. היה לו רכב, שתי רכב. היה לו בייס פה ובייס פה, עשה ביזנס, עשה... אין לו כלום, כלום. אם מניח תפילין, יש לו את התפילין. אם הולך עם ציצס, זה מה שיש לו. זה מה שיש לו, אף אחד לא חושב. אף אחד לא חושב מה, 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 מה. אף אחד לא חושב, מי הרחמונס? היה פעם באומן, באמצע היה חניקס הבייס על הקלויז החדש. פתאום אישה רצתה? רצה. באמצע עם בחיות, בעלי נפטר, בעלי מת, אני רחמונס. אבא שלו היה חסיד ברסלב, קרא לו, אתה רחמונס? אתה לא רחמונס? עוד מעט אתה יסתדר עם בעל אחר. בעלך! בעלך? בעלך יהיה רחמונס! יצא מזה עולם ערום! אין לו כלום, אין לו... אתה יודע מה השאלה הראשונה ששואלים בעולם האמת? מה? אתה צריך להתקל בתנא דבאי ליהוי כל מוצא שבת. חסיד היח לקודש, תמיד היח לקודש, לומדים קצת, תמיד היח לקודש, תנא דבאי ליהוי. פרק א', פרק ראשון, עליה נובי מתאר. אדם צריך ללמוד משניית, אדם צריך לגרות הרבה פרוק משניית בשביל שלא תשיג אותו בושה, החלימה, כשיבוא לעולם, האם זה השומר הפסח, השאלה הראשונה. למדת משניית? ארוך מקרה שקוריסו, ארוך משנה ששניסו. מה? משנה מה? מה משנה? לא יודע כלום. ארום. נו, פתאום אני לומד אשר בנחל, אני לומד את הקינטרייסם. אני מתחיל, יש עוד עולם. שם? אני יודע מה אני יעשה. פה אשב כי וסיעו. פה המקום שלי. פתאום עוד חבר. שלום עליכם, יוליש, מה עושה? חשב, איפה אתה? ברסלב, ברסלב, איפה ברסלב? מראש, מי משיק? אני שמעתי מאדם אחד שהיה הגב שלו, והיא אמר שהיא מסתכל סרטים, והיא חושב שאני אעשה, מה? כך? אתה שמעת מאדם שהיה גבה, שהיה כתב את הספרים והיה במשרד ו... כן? נו, טוב. טוב. אבל אתה יודע, אני הולך לו בשביל שהיא עושה שאני לא אסתכל סרטים. אני לא מעניין. כלום. מה איתך? אני עושה, היא קורא עיתונים... כן, אותו דבר, אני כל פעם שאני הולך ברחוב, בווילסבורג, אני חושב, אני צריך לעשות החלטה מהרה, מהרה, מה אני עושה? פה אני התחיל לחיות, פה אדם נעשה לי סם. להתווכח? לא, לא מעניין, לא משנה לי. נה, סתם צבועה, צבוע, רמה, נו, ברוך השם. אבל כל פעם שאני לומד את הספרים, כל פעם שאני שומע את הדרשות, אני מתחיל להתבודד, אני מתחיל להסתכל עליי, מה יהיה הסוף שלי, מה יהיה איתי, אני צריך להיות ידי כשר. זה כל הדרשה עד עכשיו, זה הקדמה שאני,
אני רציתי לדבר מרששון המאומן. נו, עוד קצת לדבר מזה. הנה, זכיתי להיות באומן 14 שנים, 12 שנים עם הראש. בהתחלה לא הבנתי את הדרשות באומן. מראש באומן דיבר רק בלושן קודש. לא הבנתי. אבל בזמן, עם הזמן, פתאום היה דרשה חריפה, שעד היום זה איך קוראים? צמרמר? צמרמר? מצמרר? מראש. צעק. על כל העבירות שעשית, חיללת שבת, שם ישמור, חלת נבלות בארץ, יש ערב רב, הם לוקחו שבותים שליימים, גם זה שבותים, נו, איך אומרים? הם לקחו את כל יהודים של תימן ומרוקו ותוניסים ו... אני אגיד לסיים את התואר, נו? מה? איך אומרים? מה? צי אותם מהדת. נו, אוכלים נבלות, נחרחמו לסלם, פתאום אדם בא, רוצה לחזור בתשובה, קרב לרבנו, רבני אומר, מי שיבוא לציון שלי באומן ויגיד את התיקן הכלו לי, אני מבטיח, אני יוציא אותו עם עוצמי וגוברי ונויסו ופשוב, אני יוציא אותו מה... מהשאול תחתיות. אבל עבירה אחת מראש צעק בראש השונה, אין מכילה, אין תיקון הכללי. אם אתה מצער, אם אתה יצ'פסט, אם אתה מציק, מציק? אם מצער? בסמצער, בסמצער היינו מציק? לא צער צ'פנון. אם אתה מציק אדם, אם אתה מבייש אדם, זה לא התיקן הכללי, זה לא עוזר. אז עכשיו אנחנו נכנסים במים צורים, מי שיבוסה בתמוס עתישה באף שלוש השביעות, צריכים לעשות תשובה על סינס חינם, זה עיקר. חכמני זכרון לברוך אומרים, בסמיקדש הראשון חרף היה שם כל עבירות. לומדים נח, לא מסוגלים לתפוס מה הטבה של לעבוד עבודה זרה. אתה משוגע? אתה משתחווה לבול עץ? לאבן? מה עשה ידע יהודה? השתגעת? אבל היה שם כל עבירות, עבודה זור, גילי הראש וחסדומה. בסמיקדש חרף אחר 70 שנים, הקדוש ברוך הוא אמר, בואי חזרה לבנות בית השני. עזרא הסופר עם כל אנשי כנסת הגדול, בואים, עושים... הבית של המקדש השלישי היה צדיקים, לא היה עבודה זרה. הבית של המקדש השני לא היה עבודה זרה, לא היה עבירות. חרב בשביל סינס חינם. לומדים את הגמרא במסכת סגיטין, המסה של קמצא בר קמצא. מה? אדם, בשביל סינס חינם, מבייש אדם, אני לא רוצה שאתה תהיה פה. וזה הגיע עד החורבן, וחז"ל אומרים, ועדיין מרקד בעינון, העבירה הזאת. אנחנו צריכים עכשיו לעשות תשובה על זה, לבקש מחילה מכל אדם, מכל אחד. גם ביבניאל, כשמראש היה עם הסמכמם, אתה יודע, ביבניאל יש שם רוף מטעם המדינה. נו, השם שלו זה סמכמם. הנישלס, איך אומרים נישלס? רשת טייבת של השם שלו זה סמכמם. קוראים לו זה סמכמם. כן, על התפילו. על הכיס תפיל יש השם פרטי, יש אנשים לא כוזבים את השם המלא, האות הראשון, רשת טייבה, סמך מהם,
עם השם במשפחה שלו. זה השם שלו, איך קוראים לזה? סמך מהם, יש שם סמך מהם, עשה כל כך רעות למרוש. אתה לא יכול לתאר את, ממש, ממש, עם כל זאת, היה אדם ש... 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 אני גשפיג. ירק. אדם ירק, לידו? וואה, מרוש היה ברויגס הזה, את יודע את הסיפור הזה? אסור לצער, לצוק, תאו נשמע צער זן אמן, וזה כמו איזה יידיש. תאו נשמע אסור לבייש, מצער זן, תאו עבורת מצער זן. אסור לצייר את הזולת, את השני. לא משנה מי, לא משנה אם היא אדם רע, לא משנה אם היא אדם שעשה עבירות, אסור לצייר, אסור לבייש. אני לא אמרתי לך שאתה תשב על ידו ותאכל עמו ותתפלל עמו, אבל לבייש אסור. אנחנו עכשיו עם בימי המצרים צריכים לעשות תשובה על זה, צריכים לאהוב את השני, צריכים לדבר יפה, בצירה יפה לשני. אז אנחנו יגיעים לרבנו, לאומה, רבני יתקן את כולנו. רבני יתקן את כולנו, אבל לא על העבר שבנעות ולחברו. היזהר, תיזהר, איך אומרים? היזהר, היזהר, סכנת מובס. אסור, אסור לעשות צער לאיזה בן אדם. אפילו להבדיל מסוים, אפילו לאימא סבוילה. אסור, אסור לעשות צער לבן אדם. אסור. אסור לצער. צריכים לבקש הרבה על זה. בואי נשאר אם אני רוצה להיות בשולם עם כל אחד. אני רוצה להיות שיהיה אהבה עם כל אחד. ברוך השם, יש לנו את העצה של רבנו. מה העצה הכי, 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 הכי... בסט העצה. טובה? לדבר לקודש בורכי. תלך לטייל קצת. אנחנו עכשיו בקמפ. עוד מעט אנחנו נוסעים לעיר. לא, לא טוב עיר. כן? זה, זה, זה ביב. בוב? ביוב. פה טוב. מה יש פה? עצים, עשבים, מה יש פה? שמיים, שקט, בעיר זה ביוב. אם ישראלים הם הולכים ערימים וערימות, זה לא טוב. אבל עכשיו זה טוב לטייל קצת, לדבר לקודש בורכי, ריבונו של עולם. בחורים צריכים לבקש הרבה על... על שידוך, ריבונו שלם אני רוצה שידוך, ריבונו שלם אני יודע שהשידוך זה לא תלוי באף אחד, לא בשטחם ולא בפלויני ולא באלמויני, רק בקודש בורכי, ריבונו שלם תן לי שידוך, אני רוצה להיות יהודי טוב, אני לא יכול להיות לבד, אני לא יכול להיות רווק, אני לא יכול להיות לבד, אי אפשר, אפשר להיות רווק, לבד. אני נופל בעבירות חמירות, ריבונו של עולם, אני רוצה לעשות רק טוב. למה מגיע לי זה, ריבונו של עולם? אני לא כועס עליך, חס ושלום. אני לא ברויגס. אני לא ברויגס עליך. נו, אני לא, אין לי קשיות. אני שם אני שוור. קושיות זה שוור. יש לי אין לי שאלות. קושיות גם? אין לי שאלות. למה לא מגיע לי שידוך? למה החבר שלי יש לו שידוך? ולמה אין לי כסף? אבל אני מבקש מבוכה, ריבונו של עולם. ריבונו של עולם, אני רוצה שידוך. אני רוצה שידוך, ריבונו של עולם. אני רוצה להיות טוב. ריבונו של עולם, אני לא רוצה להסתכל על נשים ועל... בחירות, בחורות, אני לא יודע מה לעשות, כל פעם אני ככה, באמצע ככה, יש, בחירה, בחורה,
אישה, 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 אישה יפה. בואי יש להם, מה עם הערה שלי? מול הניב, מול הזבל, ריבוי נשבל, מה? אני לא רוצה לחשוב ממך, ריבוי נשבל, לא אלא. יש ניגון, אני לא יודע אם אתם מכירים איזה. תן לי, תן לי הלב לחשוב רק ממך. תן לי, תן לי, נו, תגעת את זה. תן לי לב, לב, כל פעם לב. תן לי עיניים שיראה רק אותך. תן לי, תן לי מוח לחשוב רק ממך. ניג מיבניאל, נו, אתה לא מכיר את זה? תן לי אוזניים לשמוע רק אותך. תן לי, תן לי את הפה לדבר רק, רק אליך, ממך, ממך. תן לי לשמוע, לוריץ אחריך. כן, זה ניג מיבניאל, אוי צמיג. גמר הארץ נור ציבנקן צידיר, גמר אויגן נור די ציזה הינדיר. רכת עושה על העברם, תן לי את ה... נו, תעזור לי. תן לו נלב לחשוף רק אליך. תן לו נלב לבוא הודותך. תן לו נלב לחשוף רק אותך. תן לו נינה למשוך רק לך. אתה עמיק, אדם מדבר לקודש ברוך הוא, בוא נשתול, תן לי ענם, אני רוצה רק לראות אותך. תן לי מוח, ראש, איך אומרים? מוח, שכל, מחשבה, רק לחשוב ממך, אני חושב מכל דבר עם שטיות. תעשה לסבוד את זה, תלך לדבר רק קצת לקודש ברוך הוא. גם בברסלב עושים, איזה ברסלב המשיגועים, עושים פלקטים, נו? פלקטים, איך להתבודד? הם שומעים צבי, צבי, אייל, אייל ברסלב, עם ראש ככה למעלה. תתבודד, תתבודד. נו, אדם חושב, מה זה ברסלב? זה... איך מתבודדים? ככה? עם הראש למעלה? עם הנהג למעלה? תדבר לקודש ברוך הוא איך שאתה מדבר עם בשר ודם. איך מתפללים 18? איך? אדם עוד אומר, צריכים להתפלל כל כך לאט? אטו. חוי נין. לאודם. דת. ככה אתה מדבר לחבר שלך? אני רוצה לבקש ממך טובה, טובה, טובה. נו, אתה רוצה לבקש ממני טובה? אני חושב שאתה ילך לאשפוז בבית חולים ויתן לכו זריקה גדולה ככה. אה? חיירות לזריקה. וואה, זה טוב, זה טוב. סבבה. חיירות לזריקה, זה טוב. תדבר! מה זה אתה? תדבר! אתה חוין על אודם דס, אתה ריבון של מטר, אתה נסן דס לאדם, עם הלמד לאנש בינו, חנאינו מין חוך ומין עבדות. תדבר, תדבר, תדבר עם הקודש ברוך הוא כמו שאתה מדבר עם בן אדם. זה המתנה שרבני נתן לו, ניב. סתם, לא סתם לסוס שטיות, נו. נו, מסתכלים עליי, אני מתפלל טוב. אני מתפלל טוב, אני עובד. אני בחור טוב, כן. ככה הייתם חושבים בישיבה שעברה? או יותר מזה? אני בחור טוב, כן? אני בחור טוב, אני לא צריך לסוס כלום. להסתובב ולהסתובב ולהסתובב עם הכובע שלי ועם החליפה שלי, עושים את התניות הכי יפים ועושים רייס. תחרות? תחרות, שני בחורים, לא,
לא יכולים לסיים את השמונה עשרה, בשביל שהיא לא מסתכל על החיץ, אבל מסתכל ככה. או, היא מתפלל, עוד מתפלל. אני אסיים אחריו. אני מתפלל השמונה עשרה הכי יעריך. אתה צריך חיירות לזריקה. זה טוב. זה מעצמך או זה... זה טוב. תדבר לקודש בוריכי, לבוא אני שואל להם, אני רוצה שידוך, אני רוצה עניים טהורות. מה הייתי? לבוא אני שואל להם, אני לא מסוגל לשמור את העיניים, אני צריך להסתכל. ואירת נוח. מי מדבר עם אדם יש לו, בחור יש לו פלאפון, שיכול להתחבר עם זבל? נו, סוף עולם. סוף עולם. אף אחד לא ידע מה היא עושה. אף אחד. משחק את השפיל דם שפיל, נו? משחק את המשחק שצריכים כדי להגיע לשידוך, אבל רחמון אל אצלם בתוכו רקף, מול הרקף, רקוף, כלום, רק זבל, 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 זבל. פה קוראים את זה בחול, קוראים את זה הגויים, אומרים. זה השם של הסרט הזה, זה בסוג של שלושה פעמים זבל. אני לא יודע איך קוראים בארץ. כן? אותו דבר, טריפל אקס. שלושה אקסים. הגוי אומר את זה. היא מוכר את זה לך, את אחת את השולחן, בשביל שאתה מיינר, אתה מזמונה מיינר. על פי החוק אסור למכור זבל לבחורים, צעירים. מה אתה רוצה? שלושה פעמים זבל? שלושה פעמים מובס? כן. איך קוראים? הם עושים את השם על זה, זבל. אני לא יודע בארץ ישראל. גרביץ'. גרביץ'. אני מסתכל, גרביץ'. רחמון לצלם. רחמון לצלם. שם ישמר. אתה נופל בזה? זה דבק, זה דבק כמו, פה יש דבק שקוראים crazy glue, דבק משוגע. לא אצלכם. crazy glue. אז טרנסלייט, נו. תעשה... נא, יש פה, בוא נגיד, הידית של המשקף נשבר, יש דבק, מוכרים את זה קטן, דבק שלוש שניות? מהר? וכל כך חזק, אם אתה עושה ככה, לא מסוגל? אם אתה עושה עם שתי אצבעות שלך, זה סקנה, סקנה לילדים. פה קוראים את זה crazy glue, דבק משוגע. נו, אם אדם נופל בסרטים הזה, רחמון אותו, זה כמו אותו דבק. דבק שלוש שניות. אתה... תקלי פסטחצי. מה? לא, דבקת בו. נדבקת בזה? רק אם אתה תעשה את העץ של רבנו, ללך ולהתפלל ולבקש, בואי נשאלו אליו. אני לא רוצה להסתכל על זה, בואי נשאלו אליהם, אני רוצה להיות טוב. אבל הסמחמם בא, היצר הרע בא, אתה רוצה להיות טוב? אתה סתם, אתה תגיד זה. אתה סתם, אתה אומר את המילים זה, אבל זה לא אומרת, נו, תזרוק את הטלפון. אני לא מסוגל לזרוק את זה. או, אתה כן רוצה. לא, אני לא רוצה ורוצה. בואי נשאלו אליהם, אני לא רוצה. אבל אני רוצה, זה טוב, זה מתוק, זה... אבל אני לא רוצה. אתה רוצה, סתם, אתה עושה... אתה עושה לי משוגע, רוצה להיות ידי טוב. נו, תהיה ידי טוב. אני לא מדבר עליך. אני מדבר עכשיו לקודש בוריכי, ריבונו של עולם. אתה מבין אותי. אתה מבין אותי. בראש השונה, הייתי באומן. אתה מכיר את הנוסח של הברסלב, מה שמתפללים בברסלב? זה לא אומר שצריכים להתפלל על הנוסח הזה להיות ברסלב.
להיות ברסלב צריכים רק דבר אחד, לדבר לקודש ברוך היא. צופליק. צופליק. בנוסף, בדרך אגב, נו, צופליק. צופליק. יש אנשים שחושבים, אתה הולך עם תחיילס, אתה ברסלבר? לא נעשים ברסלברים אם הולכים עם תחיילס. אגב, צופליק. במקרה, הברסלב הולכים עם תחיילס. כן, זו המילה. אתה מכיר את הנוסח של ברסלב? אתה ברסלבר? לא. לא נעשים ברסלברים אם מתפללים עם את הנוסח, אם מתפללים... בשול, שול? יש במאישור עם שול, והם זרקו מראש משם. שנים. לנגה יורן צריק, נו? לפני 4 שנים. נו, מה מראש עשה? אתה לא רוצה שאני אתפלל פה? אני לא צריך אותך. אתה ברסלב, אני ברסלב. יש אנשים, חושבים, לא מניחים שאני אתפלל בשול, אני אלך בשול, בעל כורחוב, אני אהיה בשול. תעשה פרצוף על כל השול, על כל הכיסא, על כל הזקנים. מה חפש, נו, פרצוף? אני צריך את השול? אני לא צריך אתך, אתה צריך אותי? טוב, לא צריך אותי, אני לא רוצה אתך. 1,000 פעמים, לא פעם אחת, נו. אתה מתפלל בשול, אתה ברסלבר? מה? שול זה ברסלבר? ברסלבר זה רק דבר אחד. אם האדם מדבר לקודש ברוך היא, אם מדבר, לא מתערף בשני, בחיים של השני. אבל צריכים דף אופטין. צריכים לתקן, צריכים ל... כן, אני אתקן את עצמי. כן, אבל אתה שמעת מה שקרה שם, מה? רק דבר אחד אני רוצה לשמוע מה השני. יש להם מה לאכול? לא. אני אעשה כסף שיהיה להם מה לאכול. אתה שמעת מה שאני יחלל שבת? לא מעניין לי. שייגת, שיקצה. לא מעניין לי. אתה לא אדם, כל ידי שיש לו לב ידי צריך. מה צריך? לדאוג לשני שיהיה לו אוכל, ושיהיה לו בית, ושיהיה לו שידוכים, שיהיה לו גשמיז. הרוכניז, אני צריך לדאוג על הרוכניז שלי, על החיים שלי. אני איכפרפור. אני הולך מעניין לעניין, אבל בברסלב יש דניסח גת הזוי, הנוסח. אוי, באמצע התפילה של ה... אוי, כי אתו שוימאיה כוי שויפור, כי אתו שוימאיה כוי שויפור. מה זה? אמאזינטריו. מה זאת אומרת, אמאזינטריו? כולם שומעים את הקול השופר, כולם שומעים את הטריה. אומרים הצדיקים, אדם עושה אמנש קרחט. אדם מזגון... אדם... אמנש קרחט, אמנש את הקרחט שמי בשני. אדם ננח לקודש ברוך היא. אף אחד לא שמע את זאת. אף אחד לא מסוגל להבין את זה. אבל אמאזין תריו, ואין דוי מלוך. רק הקודש ברוך היא ידע את הלב שלי. אתה לא. אתה שייגת. יש לך פלאפון. אני שייגת. אני דבקתי בזה, נו. הסמכרתי לזה, נו. בציגי כלב גבון. נו, אני רוצה את זה, אני לא רוצה את זה. אדם לא מסוגל להבין את זה. אדם לא מסוגל להבין את זה. אתה כן רוצה, לא רוצה. לא רוצה? תזרוק את זה. אני לא רוצה, אבל אני רוצה, אני לא רוצה, אבל לא מסוגל, איך כן נכנס לגיימצ'ר פשטיין? אני לא יכול להסביר אותך, אבל הקדוש ברוך היא מבין אותי.
זה הסבר דדס. אתה השתגעת, אתה הולך להסתכל על... בזמן המגזינס. נאי, יש צייטונגן, לא עיתונים. מגזין. מגזין. יש מגזין ורחמו לצלון, אתה מסתכל בזה, אתה... בוא נשאלו. עכשיו אתה... כל החיים שלך, אתה צריך... רק אם אתה לוקח את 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 העצה של רבנו, זה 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 יכול לנקות, להוציא אותך מזה. אתה מסתכל על המגזין, אתה משוגע, ופתאום אתה בוחר, אני רוצה שמיר סנה. מה אתה לא רוצה? יש לך בטש בכיס. נו, אני לא, אני בורך השם, אני לא מדבר לך. אם אני אדבר עליך, אתה יצוק עליי. אני מדבר לקודש בורך עיר. בוא נשאל עולם. לא רוצה, כאן רוצה. כן רוצה, לא רוצה. אני לא יכול. אני לא יכול. אין לי את הכוח להתנתק מזה. אבל אתה עזור לי. זה העץ אשר רבינו פה בקם. בחורים. מה אתה מסתכל עליי? תתחיל לעשות. תתחיל לדבר לקודש בורך עיר. אף אחד לא יבין אותך. אף אחד לא מבין אותך, רק את הקודש בורכי, זה העצה של רבנו. ואם אני מצאתי צדיק שלומד אותי, ואתה אומר לי, נה, זה לא הקיבוץ. לא את הקיבוץ? איפה הקיבוץ? עכשיו אתה תראה באומן איפה הקיבוץ. פתאום אין קיבוץ. ידעתם את זה? כל השנים היה הקיבוץ בקלויס. וכל אחד שהתפלל בערך לקודש, הם אומרים, לא, זה לא קיבוץ. ופתאום התפוצץ הקיבוץ, אין קיבוץ. כל אחד הולך לדרכו. יש גם אנשים עכשיו, לא, אנחנו לא עוזבים את הקלויס. למה לא? מי היה רמחל דורפמן? מי היה? אדם פשוט, נו. לא, היה זיה, מה? לא, אתה לא מכיר את זה, כן? אתה מדבר על מיכל דורפמן. מי היה מיכל דורפמן? מי היה? הכרת אותו? לא? מה? בנה את הקלויס, נו, בסדר. עכשיו בא שלמה אירמן. לא דורף, דורף זה כמו כפר, כפר, איש כפר, דורפמן. עכשיו יהיה עוד אחד שיבנה... עוד, לא, אתה מדבר נגד הזקנים. כתוב בחיים הר"ן שצריכים להתפלל שמה ושמה ושמה ושמה. צריך לבוא באומן. נו, ברוך השם, אשרייני שזכיני ש... ברוך השם. עכשיו מנחה.